מכללת בית ברל מכשירה מורים וגננות כבר 64 שנים. מדי שנה מקבלים בתואר בוגר אלפי תלמידים ותלמידות. בשנים האחרונות הרחיבה המכללה את פעילותה והוסיפה מסלולים אקדמיים נוספים. בית הספר לחברה וממשל במכללה האקדמית בית ברל פועל כבר למעלה מ-20 שנה. החזון של בית הספר הוא לאפשר לכל אדם, בכל שלב שבו הוא נמצא בחיים, להגיע לכאן יום אחד בשבוע, במשך 3.5 שנים, וללמוד. דבר נוסף שאנחנו מאוד מאוד מדגישים בבית הספר, הוא המקום של החינוך, המרצה כמחנך, אנחנו כאנשים שמחנכים אחרים, ולהנחיל, להטמיע את עולם הערכים שבו אנחנו כולנו עוסקים ומתעניינים, גם במסגרות האחרות שלהם אנחנו פונים. קהל היעד של המסלולים החדשים הוא מגוון. החל בבוגרי ובוגרות צבא, דרך אקדמאים שמבקשים לקבל תואר נוסף או לשדרג את זה הקיים. וכמו כן, אנשים בעלי קריירה במגזר הציבורי והפרטי, אשר מבקשים לקבל תואר אקדמי שיקדם אותם מקצועית וכלכלית כאחד. המקום הזה מגשים לי חלומות, המודעות שלי, הפרספקטיבה שלי, לגבי התנהלויות של דברים, לגבי חברה. אני חושבת שמאוד השתנו, מאוד נפתחו. זה הזדמנות עצומה לקבל מתנה, כי מדובר בלימודים שהם מעצימים. הם מעצימים באופן האישי והפרטי, אבל יש להם גם פוטנציאל לשנות את החברה כולה. בשנים האחרונות נוספה כאמור תוכנית המותאמת לאנשים בעלי קריירה, ומעניקה תארים ראשונים בשיתוף האוניברסיטה הפתוחה בכמה תחומים. בחרתי בעצם בבית ברל כי זה מסתדר לי עם סדר היום שלי, הלימודים הם פעם בשבוע באופן מרוכז, מאוד נוח, מאוד מסתדר לי עם עבודה, אווירה צעירה, דינמית, מרצים מאוד מקצועיים. בית הספר הוא חלק מאיזושהי תפיסה הרבה יותר רחבה של אחריות. אחריות ציבורית של כולנו, של כל אחד בחברה הזאת. בית הספר מכשיר אנשים להיות חלק מהחברה, לעמוד באתגרים שלפנינו, לקחת חלק פעיל בתוך החברה שסביבנו. בין אם זה המישור הפוליטי, בין אם זה המישור החברתי, המישור העסקי, אנחנו כולנו חלק מאותו מכלול. הצוות של בית הספר כולו מגויס למשימה הזאת, מגויס לעזור לכל אחד ואחת מכם שיבואו לכאן, לעבור את הדרך, לעבור את המסע שהוא בסופו של דבר מסע אישי, מסע של כל אחד עם עצמו. בית הספר לחברה ולממשל במכללה האקדמית בית ברל בלב הטבע הירוק והשופע של השרון, מקום מושלם ללמוד בו.